הריקוד הבא יהיה בזוגות. לחילך, אבי ומדינה, כתב, שר, הלחין, כל מה שאתם לא רוצים. פנים לכיוון ההתקדמות, הבן בשמאל, הבת בימין, מתחילים בסמבה, שתיים, שני סיבובים של הבת. פסדובלה מחליפים מקום, ופסדובלה חוזרים חזרה, בן בפנים, הבת בחוץ. אנחנו מתרחקים, בנים פנים על המרכז, בנות החוצה, צ'ה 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 כפיפה, משקל משקל עם הבתים אחד אל השני, סיבוב כמעט במקום, ובצעדת חילוף חוזרים אחד אל השני, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה אל הבת, משקל וסיבוב דרך כתפיים פנימיות, כדי להתחיל את כל הריקוד הזה מההתחלה. אז חלק ראשון, פעמיים ברציפות, סמבה 2, 3, 4, שני סיבובים, מחליפים, 1 ו-2, 3 ונפרדים, צ'ה צ'ה, כפיפה, משקל משקל, סיבוב, צ'ה צ'ה, כפיפה, 1, 2, 3, 4. רכזנו את החלק הזה פעמיים, בפעם השנייה אנחנו מסיימים שאנחנו פנים מול פנים, יש לנו מעבר לפני שאנחנו מתחילים, את החלק השני, את הפזמון, הצידה לאחור, הצידה לפנים, מסיימים פנים לכיוון ההתקדמות. אנחנו מתחילים על הקו, אנחנו נראה לכם את החיבור, 1, 2, 3, 4, 1 ו-2, סיבוב בשני צעדים, וצ'ה צ'ה צ'ה אנחנו מתקרבים, ממשיכים על קו מעגל, כפיפה לפנים וחוזרים, מתיחה מחליפים מקום בצ'ה צ'ה צ'ה, הבת נכנסת פנימה, הבן יוצא החוצה, אנחנו מראים את הכל בשלמות, מהמעבר, הצידה 2, 3, 4, צ'ה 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 סיבוב, צ'ה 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 כפיפה, משקל מחליפים מקום, 1, 2, 3, 4, חוזרים חזרה, אנחנו ממשיכים מתיחה, מתיחה, 2, כורכים את הבת, אנחנו ממשיכים להסתובב תוך כדי זה שאנחנו מרימים את יד שמאל, גם הבן וגם הבת, ממשיכים להסתובב עוד סיבוב, הבן מסיים בחוץ, הבת מסיימת בפנים, על הקו אנחנו מתרחקים, 3 צעדים ופונים, ובשלושה צעדים חוזרים אחד אל השני, מסיימים פנים מול פנים, כדי לרקוד את כל החלק הזה בפעם השנייה, שהבן בחוץ, הבת בפנים. צידה 2, 3, 4, צ'ה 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 סיבוב, צ'ה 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 כפיפה, משקל להחליף מקום, חוזרים עכשיו כורכים. 1 ו-2 לכרוך את הבת להחליף אחיזה, 7, 8, 3 צעדים פונים, 1, 2, 3, 4. חוזרים לתחילת הריקוד, רקדנו את הריקוד הזה פעמיים, ואנחנו מתחילים את תחילת הריקוד. סמבה, 2, מסובבים, 3, 4, מתיחה מחליפים מקום, מתיחה חוזרים חזרה. מכאן אנחנו מתרחקים, גם הבן וגם הבת לאחור, יש לנו 4 צעדים לאחור, נפילה בנים על ימין ובנות על שמאל, ועם עקב של בנים שמאל, בנות ימין, אנחנו דוחפים קדימה וזה למעשה סיום הריקוד. עושה לפני שאת חושבת ושוב תועד לא לומדת את זו הדרך כבר עברתי גם אני צעיר הייתי כמו כולם גם כן טעיתי אך התבגרתי והבנתי שבחיים צריך לחשוב להבדיל בין רע לטוב לחוש לדעת אהוב לראות עתיד ללא מחור אם החיים צריך לחשוב להבדיל בין רע לטוב לחוש לדעת אהוב לראות עתיד ללא מחור יהיה קשה אני יודע אלייך עוד את דאגיה לא בקלות אוכל לשכוח אבל ממך חייב לברוח
את תצאי יותר מדהים לה צעיר בלי ניסיון חיים אך יחדיו תשכילו ותחכימו ועם הזמן ודאי תבינו